וזה באמת מסכנות גדולה מאוד מאוד. אני חושב שאנחנו מתפללים, צריכים להתפלל גם בשביל האנשים הללו. פשוט אנשים מומללים. מדובר על ציבור עצום, גם בתוך עם ישראל, גם מחוץ לעם ישראל. שכל העסק שלהם בחיים זה הטוסט והסטייק, אנטריקוט, יושבים בבתי קפה, מסעדות, הולכים לכל מיני בילויים ומבלים את עצמם. פשוט כואב הלב על כזה דבר. זאת אומרת, במקום להידבק בכוח שמנהל את כל היקום כולו, שזה התענוג האמיתי, במקום זה תסכים עם כסף, עם כבוד. יש מהם שדבוקים בכל מיני אלילי בידור, זמרים, זמרות, וכל כך כרוכים אחריהם, וזאת פשוט מסכנות גדולה מאוד. במקום להתחבר עם אנשים זקים, מזוכחים, וללמוד מהם איך להזדכך, ואיך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ולהשיג משמעות אמיתית לחיים, אז אנשים נדבקים באלילי בידור או באלילי ספורט, דברים ריקים מאוד שאין בהם שום משמעות לנשמה של האדם. פשוט לראות דבר כזה זה רחמנות גדולה. איך אנשים שיש להם גם נשמה, איך הם לא נותנים שום מזון לנשמה שבהם, ומתעסקים עם דברים של הבל, שאין בהם שום דבר. ומכיוון שהנשמה של האדם לא יכולה לקבל סיפוק, לא מכסף, לא מכבוד, לא מסטייק, ולא מכל השטויות הללו של בידור וספורט וכדומה, הנשמה לא יכולה לקבל סיפוק מזה. לכן אנשים נמצאים כל הזמן במין חיסרון. הרבה מאוד מאוד זקוקים לתרופות פסיכיאטריות בגלל סוגים שונים של עצבות ודיכאון, חוסר סיפוק, חוסר סיפוק. לא יכול להיות שהאדם יקבל סיפוק משטויות נמוכות כאלה. כשאדם נמצא בחוסר סיפוק, אז הוא מגיע גם לכל מיני סטיות שונות, וגם כל מיני צורות של מחלות. אדם חושב, אולי מזה אני אקבל סיפוק, אולי מזה, אבל לא תוכל לקבל סיפוק לעולם. מפני שיש באדם נשמה, חלק אלוקה ממעל. יש בו רצונות אלוקיים, יש בו צורך להידבק באלוקים. וזה נמצא בכל איש ואישה. מנסים לקבור את הנשמה האלוקית תחת הר גדול של גשמיות. וכל המדיות השונות מלאות גשמיות ופרסומות על המשחת שיניים הנפלא הזאת, ועל הטוסט הזה, ועל על הוואפל הזה שאתה נותן בו ביס, ואתה כל כך נהנה, מגיע לגן עדן ממש. והקרע והמצוקה הולכים ונהיים יותר ויותר עמוקים וקשים. לכן
אחוז גדול מהאוכלוסייה בישראל והאוכלוסייה העולמית זקוקים לתרופות פסיכיאטריות וזקוקים לסמים כאלה ואחרים. העולם הוא במשבר נורא, משבר נורא. וכאן הוא רוצה שהאדם יסתכל על כל זה. האיש הדתי, לבנות לעצמו קו של שלמות. אז הוא צריך להיות מודע לכל מה שקורה בעולם, והוא צריך להודות להשם כל יום שהקדוש ברוך הוא נתן לו שכל, מחשבה ורצון לקיים מצוות שלו, להתקשר אליו, להתפלל אליו. יש יותר קשר, פחות קשר, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את הזכות הזאת להתקשר איתו. זה דבר עצום. אז אדם צריך לקלוט פה שהקדוש ברוך הוא בחר בו. אנחנו אומרים, אתה בחרתנו מכל העמים. אז אדם צריך לקלוט שבאמת זה לא במקרה שהוא הגיע לתורה ומצוות. זה לא במקרה שהוא נמשך לזה, לרוחניות, לאיזה משמעות רוחנית בחיים. זה לא במקרה. זה לא כוחי ועוצם ידי, אלא פשוט הקדוש ברוך הוא שלף אותך מתוך כל ההמון הגדול הזה וקרב אותך אליו. איזו שמחה זאת, איזו שלמות זאת.